אבי הג'יפאים כבר עוד לא התחיל וכבר משתולל. כבר אין לו כלום. אמרתי אבי הג'יפאים כבר עוד לא התחיל וכבר משתולל. זה הג'יפ הכי זקן בארץ. הוא תופס את הכל. כן, עוד לא הגיע לעץ, אחי. אתה לא מנסה, ישראל. מה רוצה בצד ימין? הכל בסדר. הכל תקין האמת. קח קצת שמאלה. קח שמאלה אבל. קח שמאלה. בצד ימין 10 אבל קח שמאלה. כן. אלי, יאללה, חבל לי על הסרט. עמוד שמאלה, רד למטה ותבוא מהעץ. לא, איפה, חנניה? לאט, גלגל צד שני. הפוך. זהו, בסדר, עכשיו סע. תבוא מהעץ. חנניה? עמוס! בוא עמוס! רוורס, קח עוד רוורס. אלוף, עוד לא עשה כלום, מה אלוף? הוא אלוף. לא משנה מה הוא אלוף. הוא לא יעלה, מה? אין לו לנסות, אל תייאש אותו מראש. הוא בלי נעילות, הוא בלי כלום. מה אתה? איפה אתה? חנניה? ענניה, בוא תראה מנוע.